ערב טוב. בהמשך לפתיחה ולהקדמה, אני רוצה להודות לכל מי שנמצא. זה נכון שאני גם רם בישיבה אמיתית, אבל גם עוסק במה שנקרא חינוך וירטואלי, וזה חוויה מיוחדת לפגוש אנשים בבשר ודם. אז אני רוצה להודות לכל מי שהביא את בשרו ודמו, שאוכל לזכות גם לראות אנשים אמיתיים לפעמים. כפי שכולנו יודעים, דבר פשוט שכל ילד בבית ספר יודע, שהתמצית הנושא של פסח זה נושא החירות. איך אנחנו יודעים את זה? כי אנחנו אומרים בתפילה, ביום חג המצות הזה, זמן חירותנו. החז"ל קבעו בתפילה הגדרה ליום, כמו שקובעים לשבועות זמן מתן תורתנו, ככה נקבע הגדרה לפסח כזמן חירותנו. השאלה היא, איך זה מתבטא מבחינה הלכתית? להגיד את זה בתפילה, נגיד, לקחת לדוגמה שבועות, אז להגיד בתפילה ששבועות זה יום מתן תורתנו, אולי מבחינה הלכתית זה לא בא לידי ביטוי. אין בדיני שבועות, בדינים האמיתיים של שבועות, לא במנהגים, אין ביטוי חוץ מההגדרה שבתפילה, וזה ששבועות זה יום מתן תורה. האם בפסח, ומה בפסח, מבטא את ההגדרה של המושג חירות? בהמשך לתשובה לשאלה הזאת, אני מקווה שנוכל להגדיר מה פירוש המילה חירות, ולמה זה חשוב ולמה הוא מרכזי במעגל החגים של ישראל. יש שני דינים שבגמרא מפורש בהם שיש קשר למושג החירות. שני דינים של ליל הסדר. הראשון, שלא נדבר עליו היום, זה מצוות הסיבה. הגמרא בקופחת עמוד א' שואל מתי צריכים להסב, מתי לא. והגמרא מדבר שם ספציפית על הסיבה בזמן כוסות, בזמן שתיית הכוסות. והגמרא יש לה שתי דעות, האם שתי הכוסות הראשונות צריכים לעשה ולא האחרונות, או שתי האחרונות ולא הראשונות. הנימוק לשתי הדעות היא, מתי אנחנו מציינים את מושג החירות. אומר הגמרא דעה אחת, תראי קסי קמאי בואו הסייבה, שתי הכוסות הראשונות צריכים לעשה, דהשת הוא דקמתחלה חירות, שתי הכוסות הראשונות הן מתי שמתחילים החירות ולכן שם צריכים הסייבה, אבל שתי כוסות האחרונות שהן כבר, ככה הגמרא טוענת, כבר נגלו, אז מה ידע הבהב? זה רק היסטוריה. והדעה ההפוכה היא בדיוק הדעה ההפוכה. שתי הכוסות האחרונות הן כבר בני קומן, שתי הכוסות הראשונות הן עוד לא בני קומן. ממילא ברור מהגמרא שהסיבה קשורה לחירות. עושים הסיבה כדי כנראה לציין או להדגים או לקיים את סוג מסוים של, סוג משם של חירות. הדין השני שבו חירות הוא מרכזי, זה נושא של ד' כוסות עצמה. הגמרא בעמוד ב', אותו הדף, דף ח' עמוד ב', יש גמרא מאוד סומה שכתוב בה ככה. לגבי מצוות ד' כוסות, כותב הגמרא, אמר רבי יהודה, אמר שמואל, ארבעה כוסות הללו צריך שיהיה בהן כדי נזיגת כוס יפה. שען חי יצא. שען בבת אחת יצא. אז יש שני מצבים שכנראה הם חריגים. אחד זה נקרא שען חי. הגמרא מניחה בכל מקום שיין לא שותים חי, יין שותים רק מזוג. על פי דין חייבים לפי הגמרא לשתות מים מזוג, זאת אומרת מזוג במים. יש דיון בראשונים למה אנחנו לא עושים את זה, אלא כמעט הפוך, מקפידים לא להוסיף מים ליין. תוספות כותב שהיין שלהם היה חריף ביותר, היו צריכים למזוג ואנחנו לא. מי שמעוניין, יש דיון שלם, הדיון הכי טוב דווקא נמצא באינטרנט, לא בגלל שיש לי קשר לאינטרנט, אבל במקרה הזה זה נכון. זה לא נכון שהיין, האנשים הבינו שהתוספות מתכוון להגיד שרמת האלכוהול, רמת הכהל ביין היה יותר. זה בלתי אפשרי. כי אי אפשר לעשות יין שיהיה בו יותר מ-12-13 אחוזי כהל, כי הכהל הורג את החיידקים שיוצר את היין.
אז הכוונה של הגמרא זה למשהו, הכוונה של התוספות זה למשהו אחר, משהו התוספות לא ידע בדיוק את המציאות, ויש דיונים שלמים, זה לא חשוב. בכל מקרה, בגמרא יש הנחה ששתיית יין חי זה לא אידיאלי. אז אומר הגמרא, שען חי בכל זאת יצא. דין שני, שען בבת אחת, יש ארבע כוסות, כך כתוב במשנה. אם הוא שתה את ארבע כוסות ביחד, בכל זאת גם כן יצא. אז זה אומר רבא את המאמר הבא. אמר רבא, שען חי יצא, אמר רבא, ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. לגבי הדין השני, שען בבת אחת, רב אמר, ידי יין יצא, ארבע כסות לא יצא. אז בגרסתנו, לפחות לגבי הדין הראשון של שען חי, כתוב שיצא, אבל לא בדיוק. מה זה אומר יצא? יצא ידי יין, ידי חירות לא יצא. אז מיד אני אנסה להסביר מה הכוונה, אבל רואים, מפורש כאן שיש מימד, כנראה שיש שני דינים, אחד נקרא יין ואחד נקרא חירות, שניהם דינים בכוסות, מי ששותה ארבע כוסות אמור לקיים את שני הדברים האלו, שטען חי, יין סוג ב', אז ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. כמה שמלה ששתיית יין זה קיום במושג שנקרא חירות. אלו הם שני הדינים, שבליל הסדר מבטאים בצורה זאת או אחרת עניין החירות. אני רוצה לדבר על ארבעת הכוסות. ומה מוסגן, אני חושב שיש הבדל בין שני הדינים. הסיבה זה נקרא במקום אחר בגמרא דרך חירות. סך הכל, בדרך כלל, השאלה בגמרא זה, אני מקיים מצווה אחרת, אכילת מצה, יין, זה שני המקרים שמפורשים בגמרא, ועושים אותם בהסיבה. זה לא שאילו יש מקום בסדר שבו הנופקים דפיקה על השולחן ואומרים עכשיו כל אחד מסב. הסיבה איננה עצמאית, היא דבר שעושים ביחד עם מצווה אחרת. יש חקירה למדנית, האם זה מהווה בכל זאת קיום עצמאי או קיום בהם, נפקמינה אם מישהו אכל מצא בלי להסב, האם הוא צריך לאכול מצא עוד פעם. אבל בכל מקרה למעשה לא מסיבים, מסיבים ביחד עם בזה שעושים משהו אחר. ולכן הדרה הנכונה של הסיבה היא שזה מקיימים את מצוות הסדר דרך חירות. ודרך חירות כאן זה מין תנוחה כזאת שמראה חופש, כן? עבד צריך להיות דרוך, אם יקרו לו צריך לקום ולרוץ. מי שיכול לעשות, מי שיכול לאפשר לעצמו תנוחה כזאת, כנראה שאין לו דרגות בעולם, הוא לא מחכה שמישהו דופק לו על הדרך. אז זה נקרא דרך חירות. יין זה מצווה עצמאית. זה לא שאני אוכל מצה ביין או משהו אחר. יש מצווה לשתות ארבע כוסות של יין. אז זה לא שיין זה דרך חירות, אלא יין זה ממש חירות. שתיית יין מהווה קיום בחירות. וזה הנושא שלנו. אז אני חוזר לגמרא שרק ציטטתי. בגמרא כתוב ששען חי, אז ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. מפרש הרשב"ם, מה פירוש המילים? ידי יין יצא ששתה ארבע כוסות, ידי חירות לא יצא, כלומר אין זה מצווה שלמה, שאין חשיבות אלא ביין מזון. ואז הוא מוסיף את מה שכבר ציטטתי, הנימין לי בינות שלהם, לדור או אחר צלט, הבינות שלנו לא באים מזיגה. אז הרשב"ם הוא מנסה להסביר מה זה שני הדברים האלו, אז הוא אומר, תראה, בסיסית שתית ארבע כוסות, כי יין חי זה יין. אז אתה מקיים את המצווה, אבל לא מצווה שלמה, לא מצווה בהידורה, כי שזה כנראה הביטוי שנקרא כאן חירות, אין זו מצווה שלמה שאין חשיבות ליין. אז הרשב"ם לא מנסה בכלל להסביר מה פירוש המילה חירות כאן, הוא אומר, כנראה ששתיית יין מהווה עניין של חירות, ומי ששותה יין סוג ב', אז זה לא מצווה, לא מצווה בשלמותה. הדין השני שמופיע בגמרא, שטען בבת אחת, שם יש שני ביטויים אחרים. ידי יין יצא, זה אותו ביטוי של לפניכם, ידי ארבע כוסות לא יצא. ברור שלפי הסבר של הרשב"ם נוצר כאן בעיה, כי הרשב"ם הסביר את הידי יין הראשון, זה ששטען חי, מה זה ידי יין יצא? יצא מצוות ארבע כוסות. עכשיו הוא חייב להסביר אחרת. כי כאן כתוב שבשטען בבת אחת, ידי יין יצא, ידי ארבע כוסות, לא יצא. אז מסביר הרשב"ם, אין לו ברירה, הוא מסביר פעם השנייה, ידי יין יצא, משום שמחת יום טוב, כדתני לכוון ושמחת בחגיך, אבל ידי ארבע כוסות לא יצא. אז הרשב"ם משנה את עכשיו באמצע, והידי שטען בבת אחת,
לא יצא ידי ארבע כוסות. סיבה פשוטה, כי צריכים לשתות ארבע כוסות. מה זה אומר שטען בבת אחת? אז אם הוא שתה את כולם בכוס אחד, ברור שלא יצא ארבע כוסות. ואם הכוונה היא ששתה אחד אחרי השני, אז מיד נדבר על כך, כנראה שיש דין בארבע כוסות, שהם יהיו מחולקים לאורך הסדר, אחד קידוש, אחד על הגדה, אחד בקת המזון, ואחד עליהם. אז מה זה ידי יין יצא? אז כאן הרשב"ם בעצם מרים ידיים, מה זה ידי יין יצא? זה לא קשור לסדר בכלל. יש מצווה כללית של ושמחת בחגיך. זה לא מצווה רק של פסח, זה מצווה גם של שבועות וגם של סוכות, וזה בטח לא מצווה של ליל הסדר, אלא מצווה של כל הפסח. מה זה שמחה? אומר הגמרא, אין שמחה אלא בבשר ויין. היום שאין בשר חגיגה, אז אין שמחה אלא ביין, אז ביום טוב אמורים לשתות יין. אז אומר הרשב"ם, מי ששתה בבת אחת, למה יסמר אומר? לא יצא. יצא ידי שתיית יין, שזה דבר לא מיוחד בקטע הזה, שזה דבר טוב. ואולם, הרמב״ם יש לו גם גרסה וגם הסבר אחר. הרמב״ם בהלכות חמץ, פרק ז', הלכה תת, מצטט את שתי ההלכות האלו שרק ציטטתי, ובשינוי גרסה, בשינוי נוסח. ארבע כוסות האלו צריך למזוג אותן כדי שתהיה שתייה ריבה, הכל לפי היין לפי דעת השוטה. לא יפחות בארבעתן מריבית יין חד. שתה ארבעה כוסות אלו מיין שאינו מזוג, כלומר יין חי, אז מה כתוב בגרסתנו? ידי יין יצא, ידי ארבע כוסות לא יצא. כותב הרמב״ם, שתה מיין שאינו מזוג, יצא ידי ארבע כוסות, ולא יצא ידי חירות. שתה ארבע כוסות מזוגים בבת אחת, ידי חירות יצא, ידי ארבע כוסות לא יצא. והרמב״ם, יש בזה סבירות מסוימת, שני המאמרים הם הפוכים זה מזה. שטען חי, אז ארבע כוסות כן, חירות לא. שטען בבת אחת, אז חירות כן, אבל ארבע כוסות לא. זו גרסת הרמב״ם. מה פשט המילים לפי הרמב״ם? שהוא יצא ידי חירות. חירות ברור, בניגוד לרשב"ם שמדבר על שמחת יום טוב, חירות זו מצוות של הסדר, אין ספק. אז מה זה אומר שהוא יצא ידי חירות, אבל לא יצא ידי ארבע כוסות? מה כאן הכוונה? אז הרב זצ"ל הסביר שיש שני דינים בשתיית ארבע כוסות. דין אחד הוא לשתות ארבע כוסות. חז"ל תקנו, וזה אנחנו הולכים להסביר, שבלילה הזה, כמו שיש מצווה בדיורייתא של אכילת מצה, ומצווה שפעם היה בדיורייתא ואמרו מדרבנן של אכילת מרור, ככה יש מצווה דרבנן לשתות ארבע כוסות. יש מצווה אחרת שחז"ל תקנו, שאמירות שאומרות אותן בליל הסדר יאמרו על הכוס. יש לנו מוסד הלכתי מוכר שברכות מסוימות נאמרות על הכוס. לדוגמה, קידוש. קידוש זה לא דין ביין. קידוש זה קודם כל דין באמירה. צריכים לקדש, זוכרות יום השבת הקדשות, צריכים לקדש את השבת באמירה. אבל הברכה של קידוש נתקנה להיות על היין. עוד דוגמאות, ברכות אירוסין, ברכות נישואין, ברכת המזון, זה מחלוקת בגמרא. אנחנו פוסקים שברכה לא צריכה כוס, אבל יש נראה בגמרא שגם ברכת המזון צריכה כוס, ועושים את זה לפעמים. ברכת המילה לפי המנהג הוא על הכוס. יש ברכות מסוימות, לא כל ברכה, אבל יש ברכות מסוימות שנתקנו להיות על היין. אז הסביר הרב שבליל הפסח יש דין אחר, שארבע ברכות שנאמרות או ארבע אמירות שנאמרות בלילה הזה שנהיו על היין. כלומר, קידוש זה תמיד, אבל גם ההגדה, ספציפית ברכת ההגדה, יאמר על היין. גם ברכת המזון, למרות שאנחנו פוסקים שהלכה למעשה שברכה אינה צריכה כוס, ברכת המזון אינה צריכה כוס, אבל בליל הסדר, דווקא שגם ברכת המזון יהיה דווקא לכוס, והברכה או האמירה האחרונה, הלל וברכתה, גם כן יאמר על הכוס, למרות שכמובן כל השנה לא אומרים הלל על הכוס, זה דין מיוחד בליל הסדר. אז אלה הם שני דינים שונים בארבע כוסות. אחד זה השתייה. יש לשתות, אני אגיד את זה בצורה קצת קלילה, יש לשתות הרבה יין.
ארבע כוסות של יין בליל הסדר, כמו שצריכים לאכול, כי זה התמצא. יש דין אחר שהוא לא באמת דין בשתייה, אלא הוא דין באמירות. יש להגיד את האגדה, אפשר להגיד אותו בצורה פשוטה, אפשר להגיד אותו בצורה מהודרת. מהי צורה מהודרת של הברכה הזאת? שיאמר על היין. ואז אם סופרים יצא ארבע. עובדה שיש, כמו שכולנו יודעים, יש בגמרא אפשרות, דעה, שיש כוס חמישי. ואז מחפשים על מה אומרים אותו. כי לא אומרים אותו סתם. אז אמירות נאמרות על היין. יצא לנו לפי החשבון שהגמרא עשתה של המשנה עשתה, שיש ארבע חלקים לסדר, ארבע אמירות מסוימות, וכולם נתקנו להיות על היין. לפי הרמב״ם, מה קורה? אם שטען חי, אז יין חי מאבד, הוא חסר משהו, ולכן ידי ארבע כוסות יצא. כוונה, מה פירוש המילה ארבע כוסות? בגמרא וברמב״ם, מה פירוש ארבע כוסות? ארבע אמירות על היין. הוא יצא ידי הברכה שאומרים על יין חי, יין חי זה גם יין. אז יש את הממד הזה של ברכה מהודרת, ברכה עם, מנסה עוד מעט להסביר, אבל ברכה יותר יפה. אבל ידי חירות לא יצא, כיוון שזה לא יין משובח, זה יין שחסר בו ממד החשיבות, ככה מדביר את הרמב״ם, אז לכן הוא לא מבטא את החירות. מה כוונת חירות? המצווה של לשתות הרבה יין. אז לפי ההגדרה הזאת יצא לנו את ההגדרה הבאה, שאנחנו עדיין צריכים לפרש אותה. מה העניין של חירות? החירות מתבטא בזה שיש מצווה לשתות יין. ושתיית יין מבטא חירות. יש דין אחר שלא קשור לחירות, אלא שברכות, ברכות הסדר ספציפית, יאמרו על כוס יין. דרך אגב, אמרתי לפני כן שזה לא קשור לשתייה. זה לא גם מדויק, כי מי שמברך על היין חייב גם לשתות. ככה הגמרא מבטא את זה. ממש ההפך ממה שאנחנו אומרים לילדים קטנים. אומר הגמרא בהקשר של קידוש, בפרק ערבי פסחים ופסחים, שמקדשים על הכוס. אז הם אומרים, והמברך צריך שיתום. כיוון שכבר ברכת, אז צריכים לטום מן היין, אבל זה דבר משני, זה רק אסור שהברכה, אסור שהכוס יישאר יתום. אבל זה לא שיש באמת מצווה לשתות יין בליל שבת. יש מצווה לקדש על היין, ואז שותים. אז בפסח שני הדברים נכונים. מקדשים על היין, אומרים את האגדה על היין, מברכים בקת המזון על היין, אומרים הלל על היין, וכמובן שתואמים. חוץ מזה יש מצווה לשתות ארבע כוסות. בלי להיכנס לפרטים, אנחנו יודעים, זה ממשך הגמרא באותו דף, אז הגמרא מדברת על כמה צריכים לשתות. אז ברור, לפי המחשבה, אם יש דין שצריכים לשתות רוב כוס, או רוב רביעית, או רביעית שלמה, יש כאן דעות שונות, אבל צריכים לשתות כמות יחסית גדולה, ממה זה נובע? לא מהדין של נקרא ארבע כוסות, כי שם הדין הוא שמברך צריך שיתום, אבל אין באמת חשיבות בעצם השתייה. למה צריכים לשתות כמות מסוימת, כוס מלא, כוס שלם, או שיעור כוס שלם של יין, זה בגלל הדין הראשון. חירות מתבטא בשתייה מרובה, בשתייה ברמה מסוימת. תפקיד שלנו עכשיו זה לנסות להבין מה באמת, למה יין מבטא חירות, או במילים אחרות, מה באמת המושג של חירות שיכול להתבטא בשתיית יין. זאת משימתנו. אם אנחנו חושבים בצורה חופשית, אני אומר, יין. מה הדבר שמיד נקשר, איזה יסוד נקשר בשתיית יין? אז אנחנו רגילים מתוך פסוקים, מתוך הרבה גמרות, שיין קשור לשמחה. כתוב במקרא, ויין ישרח לבב אנוש. אני צריך להודות שהייתי בטוח שיש עוד 20 פסוקים כאלו, ואין, זה הפסוק היחיד. אבל בסדר, פסוק אחד זה גם מספיק לפעמים. סך הכל זה דבר השם. אז כתוב יין ישמח לבב אנוש, מזה לומד הגמרא, וזה כן מתבטא כמה וכמה פעמים, שאיפה שיש דין של שמחה, אין שמחה אלא ביין. בזמן בית המקדש, אז היה גם שלמי שמחה, היה שמחה של אכילת בשר של קורבן, והיום שאין מקדש, אין שמחה אלא ביין, שנאמר, ויין ישמח לבב אנוש. אז פסוק אחד, אבל זה יסוד של הלכה. טוב, למה יין קשור לשמחה? כי זה כנראה מציאות, יין באמת, ישמח לבב אנוש.
במאמר מוסגר, אני אמרתי יותר כשאלה מאשר כקושיה, מה פירוש הביטוי ביין ישמח לבב אנוש? זה אומר שמי שאיננו שמח, ישתה כדי להיות שמח. ולכאורה זה לא מה שהגמרא רוצה. הגמרא רוצה להגיד שביום טוב אני שמח, אבל איך מבטאים את השמחה? אז חלק מהשמחה זה, חלק להראות את השמחה זה, זה בשתיית יין. פשט הפסוק הוא, ביין ישמח לבב אנוש, והגמרא אומרת את זה בהקשרים אחרים, בהקשרים של אגדה, בצורה מפורשת. מראי נפש ישתו יין, שנאמר ביין ישמח לבב אנוש. גם בהקשר של שתיית יין ביום טוב, אז ההקשר של הגמרא היא לא מה שאנחנו חושבים, למרות שברור שזה נכון, שאדם שותה יין ביום טוב כדי לקיים שמחה, אבל ההקשר של הגמרא זה אחרת. ההקשר של הגמרא זה שלעולם ישמח אדם בני ביתו ביום טוב, ואיך ביין שנאמר ביין ישמח לבב אנוש. כלומר, מסמכים מישהו אחר, מסמכים את בני ביתו, את ילדיו, את אשתו, ככה כתוב בגמרא, ואז אמרה שואלת, אם נשים שותות יין, אבל אדם משמח מישהו אחר, על ידי זה שהוא נותן לו, יין. זה במה מוסגר. בכל זאת, כנראה כתוצאה מכך, בכל זאת, השותים יין כדי לבתי שמחה, ודווקא ההקשר של הגמרא היא מאוד, מיוחדת. נקודה שנייה, מישהו יגיד לי ש, טוב, בוא נדלה, למה אני צריך לדבר על שמחה? יין זה חירות. למה יין זה חירות? הסיבה, אני מבין למה זה חירות. כמו שניסיתי להסביר, האדם הזה הוא חופשי, אין לו דרגות, אז הוא מצל. למה יין זה חירות? רק בני חורין, רק אריסטוקרטים, רק אנשים חשובים שותים יין? תגיד, אולי כן? אולי כן אצלנו, אבל בטח לא בתקופת חז"ל. הראשונים, לגבי הסיבה וגם לגבי שתיית יין, טוענים שהדגל של חז"ל לאיך נראים בני חורים זה הרומאים. כי היהודים לא היו בני חורים באמת, אז הם חיפשו אנשים אריסטוקרטים שהתנהגו בצורה חופשית, אז מי אכל מהסיבה? זה היה רומאים. אז זה עובדה, עובדה מעניינת. ברומא כולם שתו יין. זה לא כל כך פלא. אנשים פחדו לשתות דברים אחרים. מים פשוט עלול להרוג אותך. אבל זה לא ספרה. יש גם מספרים. תעשו לכם את החשבון. קדון הזקן, קדון ילדה, אחד מגדולי רומא, 250 שנה לפני כתיבת המשנה, קובע שכל עבד, אני מדגיש למילה עבד, כל עבד ברומא צריך לקבל 50 גלן של יין לשנה. זה יוצא קצת פחות מליטר ליום. זה לא 4 כוסות, זה בערך נניח 2 כוסות, אם הוא שתה קצת בבוקר גם, אז בארוחה העיקרית שלו, אז הגיע לו 2 כוסות, אבל הם שתו. זה לא נכון שרק בני חורים שותים יין. אין מים כמים מסוכן, ונבח מצטפוחים עוד לא המציאו. אז שתו יין. הדבר הזה הוא נכון לגבי כמעט ההיסטוריה של העולם. עד לעידן המודרני, לפחות עשר אנשים שהבינו. פעם שמעתי מדוקטור חיים סלוויצ'ק, על פי מחקר שהוא עשה בכל מיני ספרים, שאכן במערב אירופה אנשים שתו מים, לכן הם מתו. אבל הנזירים, שהם היו אלו ששמרו על מורשת העתיקה, ושמרו על ההשכלה בשביל העולם הנוצרי, הנזירים ידעו שאסור לשתות מים. ולכן זה כתוב בספרים, שכל נזיר קיבל 3-4 ליטר, של יין ליום. וזה אומר שכולם היו במצב קבוע של חצי חצי. זה מסביר את רמת ההשכלה של מערב אירופה בימי הביניים. אז לכן אני דווקא, אני לא מנס, אנחנו צריכים ללכת צעד צעד. בואו נראה איך יין מגיע לחירות, זה לא יהיה ישיר. אז אני מתחיל, כולם יודעים שיין קשור לשמחה. נו, אז מה? זה לא מספיק, אני צריך להמשיך ולהגיע לדין של, בסופו של דבר אני רוצה להגיע לחירות. אז אחרי שאנחנו מדברים על שמחה, כפי שאמרתי, עיקר הפשט שם זה יין למראי נפש, יש הקשר אחר, שהוא בנוי על השמחה. איפה מוצאים בהלכה דין של יין? כפי שאמרתי, יין מלווה הרבה ברכות. אז אמרתי שיש כנראה דין שברכה משובחת זה עם יין. למה? מה עושה יין לברכה? זה לא לגמרי מובן לנו, כי אנחנו לא חיים בדיוק את המציאות הזאת. אבל מה ההבדל בין ברכה, שאני אומר אותו בלב שלם ובכוונה, לבין ברכה שאני אומר אותו, אני מחזיק כוס יין. מה היין תורם לברכה? לא מה היין תורם ליין.
אני אמרתי שהברכה משופרת, הברכה מושפעת מהיותו על היין. מה יין עושה לברכה? לכאורה, יש כאן מושג אחר, שמאוד קשור ליין, ובגמרא זה מופיע בחלק מהברכות האלו בצורה מפורשת. יין קשור לשיר. פסוק אחר, שהוא פסוק שלילי אכן, אבל חזר למדו מזה את העניין, כתוב בשיר לא ישתו יין, הכוונה היא, אם זה חזר לומדים, שבזמן החורבן, היום, אז אנחנו לא שרים שירים. כי כתוב בשיר לא ישתו יין. שיר ויין הולכים ביחד. לא דווקא שירי קודש. שיר ויין הולכים ביחד. נבח בברים גם. שיר ויין הולכים ביחד. אנחנו מוצאים את זה בצורה מפורשת. דווקא בליל הסדר, בשני מקומות. אחד זה בברכה ההגדה. אשר גאלנו בגאלת אבותינו ממצרים, והביאנו ביום הזה לחור במצה ומרור, ובסוף, שורה אחרונה של אותו ברכה, יגיע דמה מרקים מזבחך, ונודה לך שירה חדשה, פתאום כתוב שם שירה חדשה. זה מקום אחד, וזה ברכה שנאמרה על היין, אבל המקום היותר מובהק היא בברכה האחרונה. השם של המשנה, בדף קופטדווה ומדבט, לברכה האחרונה של ההגדה, ברכת יהללוך, היא ברכה על העלל, זה נקרא ברכת השיר. זה השם, ברכת השיר. שואל הגמרא, מהי ברכת השיר? עונה הגמרא, יהללוך. יש שתי דעות, יהללוך או נשמת, יש מחלוקת במנהגים, לפעמים עושים לשניהם, אבל בנוסח אשכנז הרגיל, אז זה יהללוך. מהי ברכת השיר? יהללוך. יש קשר הדוק, אמירה רגילה. אני אומר דברים, שבח זה שבח, ושיר זה שיר. זה שני דברים שונים. אני אומר על הקדוש ברוך הוא בבוקר, אני אומר פסוקי דזמרה, אני אומר אשרי יושבי ביתך, עוד ירדו חסלה, זה שבח. כשאומרים את זה על היין, אחד מהדרכים, יש עוד דרכים להפוך שבח לשירה, אבל יין זה נותן אווירה מסוימת לשבח שהופך את זה משבח פרוזאי, שבח של אמירה, למושג הלכתי שנקרא שירה. המקרה הקלאסי של שירה בהלכה היא מצוות הלל. מצוות הלל כל השנה לא אומרים אותו על היין, הוא שירה בפני עצמה. בפסח, בליל הסדר, אחת מן הברכות שאמרנו שמצרפים אותם ליין, היא תהיה הלל. הלל כאן יאמר על היין, כנראה זו רמה יותר גבוהה של מושג השירה. הגמרא בברכות תלמ"ה עמוד א', יש לו מאמר, אין אומרים שירה אלא על היין. הדבר הזה הוא הלכתית לא מוחלט, כי כפי שאמרתי, הלל של כל השנה יש לו דין של שירה. זה מפורש בגמרא בעירובין ובמקומות אחרים. אבל בכל זאת אומר הגמרא, כמושג, זה לא בהקשר הלכתי, שם אין אומרים שירה אלא היין. מאיפה זה נלמד? אז זה נלמד מפסוק בשופטים, במשל משל העצים. ושם כשביקשו מהגפן למלוך על העצים, ענה הגפן בזה הלשון, ותאמר להם הגפן, החודלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים. שואל הגמרא, אם אנשים משמח אלוקים במה משמח? איך אפשר להגיד שיין משמח אלוקים ואנשים? מה פתאום שיין משמח אלוקים? הוא לא שותה. אז יין משמח לבב אנוש. אבל הגפן אמר שתירושי משמח אלוקים ואנשים. עונה הגמרא, מכאן שאין אומרים שירה אלא על היין. עכשיו בואו נבין את המשפט הזה, הוא תמוע. מה הפשט? אנשים שותים, כשהם שותים הם אומרים הלל, וזה משמח את אלוקים. איך יין משמח אלוקים? עונה הגמרא, לא על ידי שתייה ישירה, אלא היין ישמח לבב אנוש, אבל אין אומרים שירה אלא על היין, אז אם אנשים אומרים שירה על היין, אז גם אלוקים שמח. אני שואל, למה אלוקים שמח ואומרים שירה על היין? למה אלוקים שמח ואומרים שירה? הגמרא בעצם אומר שם, תראה, בלי יין, אלוקים הוא לא שמח. זה שאני עושה מצוות, זה שאני מניח תפילין, זה שאני אומר שבח בלי יין, זה לא משמח אותו. אבל כיוון שאין אומרים שירה אלא על היין, זה שאני אומר שירה, וזה מה שהיין תרם, זה משמח את אלוקים. מה כאן הפשט? הגמרא היא סתומה, זה סוף הגמרא. מכאן, כיוון שכתוב בפסוק שיין משמח גם אלוקים,
אז איך זה יכול להיות? מכאן שאין אומרים שירה אלא על היין. ואז הבנתי את הפסוק. עכשיו אני מבין למה היין משמח אלוקים. איך? דרך המעקף שנקרא אין אומרים שירה אלא על היין. אז כאן אני רוצה להגיד את מה שנראה לי הפשט היסודי, וזה יסביר לנו את כל העניין של חירות בפסח. כדי להבין חירות בפסח צריכים להבין את עניין השירה. מה זה שירה? יש מושג הלכתי של שירה. אין הכוונה שזה חורז. זאת לא הכוונה. שירה של תורה, אז ישיר, אין בו חריזה. זה לא מה שמגדיר שירה. מה הכוונה שירה לפי, כמושג הלכתי? אני רוצה לצטט לכם מדרש שהוא קצת מוכר, כי זה דומה לגמרא מפורסמת בסנהדרין, אבל שורה אחת קריטית שהיא שונה. יש גמרא ידועה בסנהדרין, בפרק חלק, על הפסוק הוא נמרבה המשרה. המילה מרבה במסורה כתוב עם מם סופית באמצע המילה. המם של מרבה הוא מם סופית. בלשון הגמרא מם סתומה. שואל הגמרא, למה כל מם שבתורה פתוחה, כל מם שבאמצע תיבה פתוחה, ומם זאת סתומה, מלמד שנסתמה. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, אלא אמרה מידת הדין, דוד המלך שאמר כל מיני שכל אילו שירות ותושפחות, ולא עשית אותו משיח, חזקיהו שלא אמר שירה, כך כתוב, שלא אמר שירה יהיה משיח, לפיכך נסתתם. הגאולה נסתתמה בגלל שחזקיהו לא אמר שירה. זה פחות או יותר סוף הגמרא. הגמרא ממשיכה ששמיים וארץ וניסו לחפר, יגידו שירה במקומו וזה לא הלך. במדרש השיר השיר עם רבא, על הפסוק תשוב עם ראש המנה, פרשת ד', אז יש גרסה אחרת לאותו סיפור, שמסביר למה חזקיהו לא אמר שירה. אנחנו כנראה שחזקיהו לא אמר שירה, מתי הוא הצלחתי להגיד שירה? במפלת סנחרב. והוא לא אמר, אבל למה? מידת הדין כועסת עליו. מה כאן הוויכוח? כך כתוב במדרש. רבי ברכיה בשם רבי אלעזר אמר, ראויין היו ישראל לומר שירה על מפלתן של סיחון ואוג, וראוי היה חזקיהו לומר שירה על מפלת סנחרב. דכתיב ולא כגמול עליו השיב יחזקיהו, כי גבל ליבו. כן, פסוק בדברי הימים, ב' פרק ל"ב, לא כגמול עליו השיב יחזקיהו, כי גבל ליבו. איך המדרש מבין את הפסוק? הוא לא גמר לקדוש ברוך הוא כמו שצריך, למה? כי גבל ליבו. שואל המדרש, עד חמי חזקיהו מלך וצדיק, ואת אמרת, כי גבל ליבו? איך אפשר להגיד דבר כזה על חזקיהו? ידוע שחזקיהו היה מן הצדיקים הגדולים מבין המלכים. יש תיאורים רחבים של צדקות חזקיהו במדרש, אז איך אפשר להגיד כי גבל ליבו? הוא היה בעל גאווה? אז אלא גבל ליבו מלומר שירה. אתה ישעיהו לגבי הון וחזקיהו וסייתה. אחרי מפלת סנחרב, אז ישעיהו הנביא הגיע לחזקיהו ואמר לו, פסוק בישעיהו פרק ב', זמרו השם. אומר להם, תשירו, צריכים לשיר, הייתה כאן נס גדול. אמרו לי, הם ענו לו, למה? גם זה כפר צבוע, מוזר, הם אמרו לו, למה? מה קרה? זה פסטיבל שירה? למה צריכים לשיר? אז הוא הסביר להם, כי גאות עשה, זמרו השם כי גאות עשה, השפוך עשה דבר גדול, צריכים להגיד שירה. והנה התשובה, אמרו לי כבר מודע עד זאת בכל הארץ. כן, הפסוק המקורי בישעיהו זה, זמרו השם כי גאות עשה, מודע עד זאת בכל הארץ. אמר רבי אבא בר כהנא, אמר חזקיהו, תורה שאני עוסק בה מכפרת על השירה. אמר רבי לוי, אמר חזקיהו, מה אנו צריכים לומר ניסיו וגבורותיו של הקדוש ברוך הוא? כבר מודעת זאת מסוף העולם ועד סוף העולם, כבר אמר גלגל חמה באמצע רקיע, וראו ניסיו וגבורתו של הקדוש ברוך הוא עד סוף העולם. למה חזקיהו לא רצה להגיד שירה? לא בגלל שהוא היה בגאווה, אלא למה? הוא אמר, מה רוצים ממני? שאני אספר לעולם כמה גדול השם? כולם יודעים את זה, הלא שמש בגבעון דום, בירח בעמק איילון, כל העולם חזה שהקדוש ברוך הוא יכול להעמיד שמש בגבעון. זו הדוגמה שמביאים. אפשר להביא עוד דוגמאות, גם קרת הים, וכל עמי הארץ יודעים. אז מה רוצים שאני אגיד? כבר מודעת זאת בכל הארץ. מי שלא רוצה לדעת זה לא יעזור לו, מי שיודע, יודע. אז לכן אני לא אומר שירה. זה סוף המדרש. עכשיו, מחבים אצל נגרה בסנהדרין, אמר מידת הדין, וואו, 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 זה נורא, הוא לא יכול להיות משיח.
המדרש הזה רוצה להסביר שהוא לא חטא. המלך צדיק, ואת אמרת עד כי גבה ליבו, הוא לא חטא בחטא גייבר. הייתה לו סברה שנקראת גבה ליבו מלומר שירה. אבל אני שואל אתכם, מה הסברה? איך חזקיהו לא מבין מה שכולנו מבינים? שאם אני יושב ורואה חצי מיליון איש מתים ליד שערי ירושלים, אחרי שזה הצבא הגדול ביותר בעולם, ובין לילה הוא מושמד, אתה לא מבין שצריכים להגיד, שתיק על הלל, חצי הלל, משהו. זה לא בדיוק יום עצמאות, זה דבר באמת גדול. מה הבעיה? הוא לא מבין שצריכים להגיד הלל, צריכים להגיד שירה? אז מה הוא אומר? בשביל מה? אין לי עובדה, אין לי עובדות לחדש של אנשים. מה התפיסה של חזקיהו? חזקיהו באמת בנושא שירה, כי גבה ליבו, פירושו שהוא... הוא סתום, נסתמה, הוא לא מבין מה שאני חושב שכולנו כן מבינים. מה חזקיהו חושב שהתפקיד של השירה שמתבקש ממנו להגיד, מה התפקיד של אותה שירה? להודיע עובדות חדשות. אם אני בבית שלי פתאום אני אראה איזה נס, אז אני אכתוב על זה מאמר. איפה אני אתפיס את המאמר הזה? בעיתון או באיזשהו ירחון חשוב. אנשים, זה ייכנס לרקורד, זה ייכנס לדוח, ואחרי 50 שנה ידעו שביום כך וכך, אז הופיע אליהו הנביא בתוך הבית שלי ואמר לי שלום עליכם. זה חשוב שאנשים ידעו. אבל להגיד לאנשים מה שהם כבר יודעים, בשביל מה להגיד את זה? הוא צודק. אין כאן שום חידוש. אנחנו בישיבות חיים על זה שאדם אומר שיעור צריך להגיד חידוש. חזקיהו אמר, גם אני תמת חכם, אבל כאן אין לי מה לחדש. למה הוא טועה? למה אין לו את מה שדוד המלך כן ידע? כי מה התפקיד של שירה? זה לא לחדש חידושים, זה לא עובדות, זה לא אינפורמציה, זה לא בצורה קצת יותר חריפה, זה לא תורה. כי חזקיהו אמר בשורה שקראתי מאוד מהר, תורה שבי מכפרת על השירה. חזקיהו חושב, תראה, בשיעור, אני אומר כל לילה שיעור, במסכת ערובין, אני אומר שם חידושים. אז זה חשוב, שתכפר על זה שלא אמרתי שירה. חזקיהו הוא קצת מוגבל בנושא הבנת הלב. מה התפקיד של שירה? שירה זה לא להגיד חידושים. שירה זאת התגובה הנכונה לרגע הזה. זה שלפני 250 שנה שמש עמד בגבעון, אז אמרו שירה אז. אבל זה שעכשיו הקדוש ברוך הוא הופיע לפניך, ומלאך המוות התהלך בתוך מחנה אשור, ועשה את מה שהוא עשה, זה דורש תגובה לרגע הזה. זה לא דורש חידוש, זה לא דורש הסבר, זה לא דורש ספר. זה דורש תגובה נפשית, שבו האדם אומר, יכול להיות שהמינים לא יהיו מעניינים. בסך הכל, מה מתפקש ממנו להגיד? אם הוא לא יכול לחבר מחדש, ואין סיבה שיחבר מחדש, יפתחתי לנו ויגיד מה שאנחנו אומרים הניסים. יגיד, עוד על השם כי טוב, כי אדם חסדו. אמרנו את זה כבר הרבה פעמים, אבל אם אומרים את זה עכשיו, על הרגע הזה, זה חדש. מה זה אומר חדש? לא בתוכן, אלא בתגובה, להבין שהרגע הזה הוא רגע ייחודי בהיסטוריה של העולם. חזקיהו לא היה לו, מה שנקרא היום, חוש היסטורי. לא היה לו חוש לתפוס את הרגע. הוא היה תלמיד חכם. לכן, בלי להיכנס לפרטים, אם מסתכלים בחז"ל, מה שאומרים על חזקיהו, מלך יהודה, אז מוצאים שאמרו שהוא היה תלמיד חכם הכי גדול אצל המלכים. כשהוא מת, שמו ספר תורה על ארונו, ואמרו, כי אם זה מה שכתוב בזה, והלכו ובדקו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו לא תינוק ולא תינוקת, שלא היו בקיאים בנגעים ואוהלות. אני לא אבקש מי כאן בחדר בקיא בנגעים ואוהלות, אני חושב שאני יודע את התשובה. גם חז"ל ידעו מה הם אומרים, הם פשוט בחרו בשני המסכתות, שכמעט אף אחד במדרש מעולם לא ראה. לא מצאו תינוק ותינוקת בתקופתו שלא היו בקיאים בנגעים ואוהלות. חזקיהו היה מסור להפצת התורה, הוא היה פשוט ליטווה של ראש ישיבה. ומה שהתבקש ממנו זה להיות קצת חסיד של רבי. והוא אמר, אני לא מבין את זה בכלל, זה לא עניין שלי, ישעיהו, נביא, הוא נביא, הוא מבין בזה. אני לא מבין בזה, ואני מבקש שתורה שבי תכפר על השירה שלא אמרתי. זה שתי תכונות נפשיות שונות לחלוטין. אם זה נכון, מה שאני אומר, הגדרת שירה בהלכה היא התגובה לרגע הזה. זה מסביר את השימוש התחוף, כולל גם בליל הסדר, במושג של שירה חדשה. מה זה שירה חדשה? זה מילים חדשות? צריכים ללכת לאיזשהו משורר שיחבר לנו שירה חדשה?
זה באמת בעיה. אנשים מרגישים שאנחנו לא רוצים מספיק ביום העצמאות, אז הולכים לכל מיני משוררים שיחברו תפילה חדשה, משהו חדש. זה לא דקה של הלכה. שירה חדשה זה לא מילים חדשות, היא חדש בגלל שזה שירה. בגלל שזה נאמר עכשיו על הדבר הזה, אז אותם מילים, אותו הוד לשם כי טוב כי לא נחזדו, זה שירה חדשה. ובאותו ברכה בהגדה אנחנו אומרים, לך אשר הקדוש ברוך הוא יגאל אותה מבנה בית המקדש, ואנחנו שם נזבח את השלמים ואת הפסחים, ואת הזבחים ואת הפסחים שאנחנו לא מזבחים היום, אז נגיד שירה חדשה, בגלל שהעולם הוא עולם חדש, נגיד שירה חדשה. מה זה שירה חדשה? באחרי פרקים מיהלם, פרקים מתהילים. אבל זה חדש כי התוכן איננו התוכן, התוכן הוא לא המילים והפירוש המילים לפי המילון, התוכן הוא התגובה לנס שקרה באותו רגע. נקודה שנייה, המחייב של שירה, של הלל, בהלכה, על פי הגמרא בדף קוף יוזיין עמוד ב' בפסחים, מה מחייב הלל? ניסים. כשיש נס אומרים הלל, היסטורית או עכשווית. אם קרה נס עכשיו נגיד הלל, אם קרה נס לכל, כל ישראל אז נקבע יום של הלל. למה? מה הקשר בין הלל, בין שירה, לבין ניסים? כי הרגיל, גם מבחינה פסיכולוגית, אבל גם מבחינה הלכתית, חוקי הטבע לא מחייבים שירה. הם אמת, הם אמת נצחית, הם מחייבים הרצאה במדע, הם מחייבים אולי שבח, הם מחייבים הכרת הטוב, הם מחייבים הודיה על כל מה שקדוש ברוך הוא עושה. אבל שירה צריכה להיות ייחודית. יש כאן רגע אחד שלא היה כדוגמתו לפני כן ולא היה כדוגמתו אחרי כן, ולכן אני אומר שירה. רק השנייה הזאת היא קיימת. זה פירוש הנס, כשהקדוש ברוך הוא חודר לתוך הרגיל, לתוך הקבוע, לתוך הטבע, ומשנה סדרי עולם, אז האדם אמור להגיב על זה איזה שהוא אומר, יש כאן רגע שלא היה כדוגמתו לפני כן. תראו לו חלק מהמהלך הרגיל. מה הקשר לזה לבין נקודתנו? למה בליל הפסח יש מצווה של שתיית דלת כוסות מדין חירות? אז אני חושב שהפשט הוא, זה הפשט האמיתי של המילה חירות. יש בעיה פילוסופית מסובכת מאוד שמתווכחים בו מאז ועד עתה ועד עתה ממש. מה פירוש בחירה חופשית? מה פירוש איך יש לאדם חופש? כשפילוסופים חילוניים או פילוסופים מקצועיים מדברים על בחירה חופשית, על חופש, הם מדברים על זה שאני יכול ללכת או ימינה או שמאלה. אם אני בוחר עכשיו להרים את היד, מה גרם לזה? האם יש גורם או שאני בוחר בעצמי? זאת לא התפיסה של החירות בהלכה. תפיסת החירות בהלכה זה לא שאדם יכול ללכת או לכאן או לכאן. תפיסת החירות בהלכה זה שאדם יכול ליצור דבר חדש, יש מאין שלא היה כאן לפניכם. שאדם יכול שההווה שלנו איננו מחויב מתוך העבר, אלא אנחנו יכולים להתעלות על עצמנו. אדם יוצר יותר טוב. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש מאין, אז אומר הרמב״ם שהצלם אלוקים זו הבחירה החופשית, האדם בכוח אלוקי, לא בכוח חוסר כפייה, אלא בכוח אלוקי יכול ליצור. בלי המושג של יצירה אין משמעות למושג של החירות. הרב היה נוהג לומר, וזה אחד מחידושי הלשון או הפילוסופים שלו, הגמרא הידועה שאומר, והלכת בדרכיו, מה הוא רחום, מה פתר רחום, מה הוא חנון, מה פתר חנון, מה הוא גומר חסדים, הספרי, מה הוא גומר חסדים, מה פתר גומר חסדים, מה הוא מבקר חולים, מה פתר מבקר חולים. אז הרב אמר, אני מוסיף, אני מותר לו. הוא אמר, מה הוא יוצר, אף אתה יהיה יוצר. אין איזה מקור בספרות הרבנית הרגילה. הדמיון לקדוש ברוך הוא, במעשים זה ביטוי, אבל היסוד, אמר הרב, זה מה אני יוצר, יש מיין, אף אתם תהיו יוצרים, תהיו מחדשים. העניין של חירות, של פסח, חירות אמיתית, שקדוש ברוך הוא העניק לעם ישראל, זה מושג הזה. המושג שבן אדם יכול ליצור משהו חדש, הוא יכול להתעלות, הוא יכול להסתגב, להיות נשגב מעל עצמו, להתעלות מעל עצמו, ליצור יותר טוב מאשר היה לפני כן. לא כל מה שאנחנו עושים זה פשוט ביטוי למה שיש. המושג שאנחנו רגילים להוציא מהכוח אל הפועל לא מבטא את זה. להוציא מהכוח אל הפועל זה נמצא שם כבר, אבל זה צריך לצאת. יצירה איננה.
להוציא מן הכוח על הפועל, אלא באמת ליצור. העולם שקדוש ברוך הוא ברא היה יש מעין, לא מתוך איזשהו חומר גולמי שהיה שם לפניכם. וככה החירות שהקדוש ברוך הוא העניק בפסח, זה בדיוק הנקודה הזאת. הלא, יש ביציאת מצרים ובסיפור של חירות, יש לו, אנחנו גילים לו, כי למדנו את זה בגן. ואולי במקות אחרים לומדים את ההפך ולא שמים לספירה. אחד מן היסודות של המחשבה המערבית המודרנית, זו אמירה של ז'אן-ז'אק רוסו, שבכל מקום אנשים נולדים לחופש, ובכל מקום נמצאים בשרשרות, נמצאים בכפייה ובעבדות. אדם, הוא טען שהאדם מטבעו חופשי, אבל הנסיבות, כלומר הרודנים והממשלות, משבדים אותם. מה היסוד של ההיסטוריה היהודית? אדם נולד לעבדות, ורק הקדוש ברוך הוא יכול לשחרר את האדם. המצב ההתחלתי של עם ישראל היה להיות עבדים, ומי יכול לשחרר אותם? הם לא יכולים לשחרר את עצמם. אין עבד מוציא את עצמו מבית האסורים, אלא איך הם יצאו לחירות? ביד חזקה ובזרוע נטויה. חירות איננו מצב טבעי לאדם, הוא לא מצב שהוא חלק מעולם הטבע. בעולם הטבע יש רק סיבה וסיבתיות, יש רק גורם ותוצאה. מאיפה בא החירות של האדם? מלמעלה, מאותו צלם אלוקים. וזה הקדוש ברוך היה צריך להעניק לעם ישראל. ולכן אני עכשיו מנסה לחבר את כל העניינים שלנו. הדין הוא, יין קשור לשיר, שיר קשור לנקודה שהרגע הזה הוא רגע שלא היה לפניו ולא היה אחריו. הוא לא תוצאה של הנורמלי, הוא לא התפתחות של מה שהיה אתמול. אנחנו תמיד מחפשים איך זה קרה ומוצאים את הסיבות המוקדמות, אלא להבין, לראות כרגע למבט שונה שיש כאן רגע שהוא ייחודי. על זה אומרים שירה. זה היסוד של חירות האדם. להבין שאם זה שאנחנו כן חלק מהתהליך, אבל יש גם את המצב ההפוך, שפסח בא להטמיע בנו. כי כל השנה אנחנו זורמים עם הגורמים. אבל בפסח זה בא להטביע שאתמול אתה עבד, בלי אפשרות בכלל של חירות, והיום אתה בן חורין. למה? כי קרה משהו בחצי הלילה, באותו רגע. אומר הרמב״ם, שאדם חייב לראות את עצמו כאילו הוא אתה ברגע הזה. פתאום בשנייה הזאת הכל השתנה, הכל יכול להשתנות. על דבר כזה אומרים שיר. ולכן שיר מבטא את מושג החירות הכל כך חשובה לפסח. כי חירות של פסח זה לא אפשרות ללכת להקים מדינה, או ללכת לעשות מה שאני רוצה, ללכת לבריכה. מושג החירות הוא לקבוע שאני יכול להתעלות, להתקרב לקדוש ברוך הוא, ליצור מה שדברים שלא היו כאן לפניכם. מצד אחד, אין בזה, לא חייב להיות בזה תוכן. מה היה לעם ישראל ברגע שהם יצאו ממצרים? אותו דבר שהיה לפניכם. אבל מה כן היה להם? את אפשרות ללכת על סיני. הם עכשיו יצאו לדרך. החירות זה הנקודה התחלתית, שאתה יוצא לדרך חדשה. וצריכים להבין שהדבר הזה הוא נס. הוא לא טבע, הוא לא כתוב במגילת העצמות של ארצות הברית. הוא נס, הוא חדירה של אלוקים לתוך העולם, ולכן זה, שירה זה הדרך הטובה ביותר לבטא, ממש לבטא, את החירות. אם אדם מרגיש בתוכו את מושג החירות, הוא יתפרץ בשירה. השירה תפרוץ מבפנים בצורה אוטומטית. היסוד של ליל הסדר הוא חוויה, בסופו של דבר, חוויה של אכילת מצה, של רק מרור, של אכילת קורבן פסח, כדי להטמיע באדם את החוויה הרגעית שהוא עכשיו יוצא לעוף, שעכשיו הוא משתחרר מהכבלים שקבלו אותו כל השנה, כמובן, כדי שהוא יעשה עם זה משהו. זה לא שווה כלום אם לא עושים עם זה משהו, כדי שעם זה הוא ילך, מה שכתוב בתורה, ילך 50 יום להר סיני, או ילך לאן שהוא צריך ללכת, הוא יעשה עם זה יצירה. אם הוא מרגיש את זה, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא עתה יצא ממצרים, לפיכך, השורה הבאה בהגדה, לפיכך, אנחנו צריכים להודות אולי לאלו שבח, למי של כל אלו, ואנחנו מתחילים, מוקחים כוס יין, ואומרים את ברכת הגאולה. כי עכשיו הרגשת את המעוף לקראת אנה אתה הולך.
התפקיד של ליל הסדר הוא למען חירותנו. לא ציון של יציאת מצרים פעם, השגנו חופש, מייסד נחל חופש, אלא להשתחרר, כי העולם הוא תמיד שיעבוד. והשחרור בא ביד חזקה וזרוע נטויה, שאנחנו נכניס את עצמנו לתוך חוויית יציאת מצרים, נרגיש את המעוף החופשי, ואז השירה מבטא את החופש הזה. החופש של הרגע הזה הוא לא קשור לשום תהליך טבעי, הוא קשור להיותי יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא צלם אלוקים, ועבד השם שמתקדם הלאה. תודה רבה.